ערב טוב לכולם, החל מרגע זה מקליט. במהלך הערב אני גם אפתח את כולכם, או שכבר פתחו, שאתם כן unmute all, כולכם המיקרופונים שלכם פתוחים. במהלך הערב, אם מישהו יהיה לו שאלה בדברים מסוימים, אפשר לשאול. אבל זה מוקלט. מי שרוצה לשמור על אנונימיות, אז אתם יכולים את השאלה לכתוב בצ'אט, ואני אחזור עליה בקול ואני אענה עליה. אם לא אכפת לכם שהקול שלכם יישמע בהקלטה, אז זה בסדר. אנחנו נשמור על אנונימיות ולא נתייחס אחד לשמות של האחר, אז כך יהיה לנו פשוט, אם ההקלטה לא יצטרכו לנקות אותה אחר כך. ההקלטה היא גם בווידאו, אבל כל מי שמדבר, ההקלטה גם מקליטה את הווידאו שלו, וכדי לשמור על אנונימיות, אולי לחלק הזה אנחנו נוותר. זה פעם ראשונה שיוצא לי לנהל כזה מפגש מעגל חסד בזום, זום על מעגל חסד. אנחנו לומדים את זה יחד. חבלי קליטה, לידה, התחלה או מה שלא יהיה. נאחל לכולנו מפגש מוצלח. אלכס, האם החדר נעול כרגע? כי יש מישהי שניסתה להיכנס ואמרה שהיא נזרקה. נו, נזרקה כי ניתקתי למיקרופון עם מדליקה. ניתקתי עם מדליקה באמצע... הבנתי. להיכנס עוד הפעם. אז אם אתה יכול להגיד לה בוואטסאפ שתיכנס עוד פעם, כדי שאני... אני לא יודע לכתוב, אני כותב בקול שאני מדבר. כן, עולה. בסדר, יהיה מי שיעזור לי לכתוב. אז עכשיו אנחנו ניקח עוד רגע של שקט, רגע ארוך של שקט, אנחנו הולכים לתרגל קצת בדממה, ואחרי שאנחנו נתרגל בדממה, אנחנו גם נדבר על זה. אז אני שוב משתיק את המיקרופונים של כולכם, על מנת שיהיה שקט, ואנחנו נוכל לתרגל בדממה. אתם יכולים לעצום עיניים, להתרווח בנחת איפה שאתם יושבים, שיהיה לכם נוח ונעים. לא חייבים לעצום עיניים. תנסו לראות מול העיניים את המצב שלכם שהיה כשהתחלנו את הפגישה. את המצב, כאילו אתם מסתכלים על אדם אחר מהצד, אז תסתכלו על עצמכם ותראו את ה... תסתכל כולנו על עצמנו, נראה את עצמנו. את המחשבות שלנו, עם איזה מחשבה באנו, עם איזה ציפייה באנו, עם איזה זיכרון שהיה לנו בהכרה, איזה פנטזיה מסוימת, איזה רגש ליווה אותנו וניהל אותנו או מלווה אותנו עכשיו, מה המצב של הגוף שלנו. פשוט נסתכל מהצד, כאילו אנחנו מסתכלים על אדם אחר, ויש לנו את היכולת לראות את האדם האחר הזה בתוך הראש שלו, מה עובר לו בתוך הראש. ניקח רגע של שקט ונסתכל ככה על עצמנו. תנסו לזכור את המצב שעלה לכם עכשיו בהכרה, את הראייה של עצמכם מהצד, הראייה לא שיפוטית, כמו שנראיתם, שרואה גם לתוך המצב ההכרה בפנים. תנסו לזכור את זה, ועכשיו תכניסו למודעות שלכם מחשבה על אסירות תודה. נחשוב כולנו על דבר מסוים שכשאנחנו חושבים עליו אנחנו מרגישים חיים לרגע אסירות תודה. כל דבר שיעלה בהכרה, הדבר הראשון שעולה לנו עכשיו, בוא נעסוק. וננסה לחיות את אסירות התודה במלואה.
לרובנו כאן זה מוכר, זה כלי מוכר שמשתמשים בו הרבה. אז זה קל לעלות אל ההכרה, אל המודעות, חוויה של אסירות תודה. וכשאנחנו מעלים את אסירות התודה, ננסה לחוות את אסירות התודה הטהורה. מה המשמעות של לחוש הוקרת תודה, הודיה, אסירות תודה? מה המשמעות עבורנו? לחוש את אסירות התודה בלי התוכן המסוים. רק את החוויה של אסירות התודה. להיות אסירות התודה לרגע. כמו שאנחנו לרגע חווים את אסירות התודה, ננסה שוב להסתכל על עצמנו כמו שקודם הסתכלנו מהצד, ולראות את המצב הרגשי, המחשבתי, מה יש לנו בהכרה כרגע? מה היה קודם, מה יש עכשיו? מה השתנה במהלך אסירות התודה? עד כמה עמוק היה השינוי? על מה הוא השפיע? פשוט לראות את זה בלי שום שיפוטיות. לראות עצמנו מהצד, רגע היינו במצב מסוים, רגע תרגלנו אסירות תודה, מה קרה? תודה רבה. שוב אני אתן לכולכם את זכות הדיבור, אבל אפשר להישאר בשקט. אסירות תודה, כלי מוכר, ידוע, ב-AA אימצו אותו כאחד הכלים המרכזיים, ממנו הוא עבר לכל החברותות האנונימוס, כל מי שקשור ל-12 הצעדים מכיר את המונח הזה, באנגלית gratitude, יש הרבה תנועות בעולם של gratitude, בתוך מסורות רוחניות זה דבר מאוד בסיסי, חוויית ה-gratitude, והכוונה שלי היום לדבר על זה מעט, להציע אולי זווית ראייה נוספת, לחלק מכם אולי לא יחדש, אבל הניסיון שלי הראה שתמיד טוב לחזור אל אסירות התודעה. מבחינת המונח בעברית, בעצם המונח חדר במאה ה-19 לשפה העברית, לא לפני, ואסירות תודעה עדיין משקף את המילה, הכרת תודה, הוקרת תודה, גם משתמשים, הודיה, גם כן אפשר להגיד, היות ובתוכנית הצעדים בחברותות בארץ, המילה אסירות תודה הפכה להיות מושג שמשתמשים בו, אז אנחנו נשאר עם אסירות תודה כאן. כשעשו מחקרים, ומשנות ה-90 של המאה שעברה, התחילו לעשות מחקרים על אסירות תודה, ראו שאסירות תודה היא דבר כמצב שמשפיע, או תרגול שמשפיע, אפילו פיתחו כלי מחקרי שיכול לבדוק את אסירות התודה של האנשים. לא יצא לי להשתמש בו, ראיתי אותו פעם. מה שיפה שבעזרת הכלי הזה אפשר היה לראות שאנשים שיש להם אסירות תודה גדולה בחיים שלהם, מה זה עושה לחיים שלהם. ומה שנמצא, שאסירות תודה קשורה לרווחה נפשית, קשורה למצבי החלמה כמובן, קשורה לשיקום, כולל שיקום של עוברי חוק, קשורה לבריאות, בריאות הגוף. טענה שכשיש לנו יותר אסירות תודה בחיים, מערכת החיסון עובדת טוב יותר. אז בימי קורונה, כמו עכשיו, אסירות תודה זה אולי את זה מה שהיה צריך כל ערב להגיד בתקשורת לאנשים, כמשפר את החוסן ואת העמידות שלנו בפני כל מיני פולשים כאלה או אחרים. חיצוניים ופניים. אז אנחנו רואים שאסירות תודה יש לה השפעות מיטיבות רבות, וכאמור זה
יש לזה הוכחות מחקריות, אבל אנחנו לא צריכים את המחקר, כי אנחנו מכירים את זה מתוך התנסות אישית שלנו. כשבאים אליי אנשים לייעוץ, אני מציע להם את הכלי של הסירות תודה, ולפעמים אומר להם שלא משנה אם לא תעשו שום דבר ורק תעשו, תשתמשו בכלי של הסירות התודה, יכול להיות שזה הטוב ביותר. הוא כבר יעשה את השאר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מצליחים להגיע להסירות תודה, קורה לנו משהו טוב בחיים שלנו. וברגע שאנחנו מתרגלים להסירות תודה באופן קבוע, קורה לנו משהו עוד יותר טוב. אז מה היה הסירות תודה? אני אקח קצת מדבר. כשאנחנו חושבים הסירות תודה, אנחנו בדרך כלל אסירי תודה, כשיש לנו איזה מצב של סיפוק. היה לנו איזה צורך, היה לנו רצון, היה לנו כמיהה למשהו, או שהיה לנו כאב, היינו במצוקה, והמצוקה או הכאב סולקו, הרצון, הכמיהה או הציפייה התממשו. קיבלנו משהו. קיבלנו, אנחנו אסירי תודה. מה המשמעות של זה שקיבלנו משהו ואנחנו אסירי תודה? כשחושבים על זה, אנחנו רואים שבעצם אסירות תודה היא תגובה שלנו, תגובה שעולה באופן טבעי, כשאנחנו חווים מצב של מלאות, מלא לנו. אנחנו שבעי רצון, אנחנו מסופקים. קיבלנו מתנה ממישהו, אנחנו מוכרים תודה על המתנה, אנחנו מסופקים באותו רגע קטן. הצלחנו במשהו. לפני ההצלחה, לפני שידענו את התוצאה, אם נצליח או לא, היה מתח, היה תסכול אולי. הצלחנו, אנחנו חווים אסירות תודה. לפעמים אסירות תודה על הישג שהיה לנו. אסירות תודה על משהו טוב שראינו, מישהו דיבר אלינו בצורה מסוימת. אנחנו אסירי תודה. יש הרבה דוגמאות בחיים שלנו. לא חושב שפגשתי מישהו שעם חיפוש כן לא יכול היה למצוא אסירות תודה. גם אנשים שנמצאו בסבך חיים כואב מאוד, מתסכל מאוד, עם הרבה פגיעות, גם הם בסופו של דבר הצליחו לחוות אסירות תודה, אם הם קצת התאמצו. אני חושב שהאנשים היחידים שלא חוו אסירות תודה זה אלה שלא רצו לחפש אותה. ואז ברור שגם לא המצאו אותה. מי שמתרגל באופן קבוע אסירות תודה, כמובן שיותר קל לו למצוא אסירות תודה, גם ברגעים הפחות קלים שלכם. נחזור למה זה אסירות תודה. אמרנו שאסירות תודה זה מצב של מלאות. בעצם, כשחסר לנו משהו, כשנדמה לנו שחסר לנו משהו, אנחנו כאילו סוטים מהמצב הטבעי שלנו, אנחנו סוטים מהאיזון שלנו. אנחנו לא במצב מאוזן. אנחנו במצב של חוסר, במצב של דחף בפנים, למלא את החוסר הזה, אנחנו לא מאוזנים. גם במצב של השתוקקות למשהו, אנחנו לא מאוזנים. כשאנחנו חווים את הסביעות רצון שבאה לידי ביטוי בחוויה של הסירות תודה, כאילו במובן מסוים חזרנו הביתה. חזרנו למצב טבעי שלנו. זאת אומרת, כשאנחנו מבינים את אסירות התודה ככה, אנחנו מבינים שאסירות תודה מסמלת לנו חזרה למצב טבעי. המצב הטבעי של האדם הוא מצב מסופק. המצב הטבעי של האדם הוא מצב מלא, ללא חוסר. למה חסר לנו? בגלל ההכרה שלנו המתבלבלת והמבולבלת. כשההכרה טהורה, כשההכרה לא נאחזת, בעולם החיצון, לא מחפשת סיפוק בעולם החיצון, לא בורחת מכאב העולם החיצון, כשההכרה טהורה לעצמה היא הכרה מסופקת, על פי ההגדרה של הכרה טהורה. כל מה שיסית את ההכרה הטהורה, כל רעש שיסית את ההכרה מהמצב הטהור, יוצר מצב של חוסר איזון. חוסר האיזון הזה יכול להתבטא לפעמים בתחושה מאוד חיובית בתור התחלה. אבל אחר כך זה יתיגמר ויישאר משהו אחר. ואז בא החוסר. כשהחוסר הזה מתמלא, אנחנו חזרנו הביתה, חזרנו למצב של הסביעות הרצון, אז ההכרה חובה עוד פעם דרך הסירות התודה, חובה את
סביעות רצון, את הסיפוק, את המצב הטבעי שלה. ההכרה שלנו, כשהיא לעצמה, בתוך עצמה, בעבור עצמה, תהורה, מסופקת. הכרה תהורה היא הכרה אסירת תודה. על פי הגדרה, היא הכרה מאושרת. הכרה אוהבת, הכרה משוחררת. כשאנחנו חווים משהו שמסיט אותנו מהמצב הבסיסי המאושר, מהמצב הבסיסי המסופק, אנחנו משועבדים לעולם החיצון. אנחנו משועבדים לתחושת החוסר ולצורך הפנימי שלנו לספק אותה. אנחנו משועבדים לדבר שיכול לתעתנו באותו רגע למלא אותנו. שעיבוד יכול להיות קטן, גדול, יכול להיות זמני, יכול להיות כרוני לכל החיים. כשאנחנו במצב של אסירות תודה, אנחנו חווים שחרור, אנחנו חווים סוג של חירות. לכן אסירות תודה זה כלי כל כך חשוב, זה כלי שמשחרר אותנו. במיוחד הוא היה חשוב למכורים, כי התמכרות זה מצב שהוא רחוק מאוד ממצב של אסירות תודה. יש עוד מצב שהוא רחוק מאוד ממצב של אסירות תודה, וזה מצב של תלונות. כשאנחנו מתלוננים, וזה יכולה להיות תלונה קטנה, גדולה, תלונה חוזרת ונשנית, אנחנו באותו רגע במצב של חוסר. אנחנו חיים את החוסר. כל תלונה זה לחיות את החוסר. לעומת זאת, במצב של אסירות תודה, התלונה נמחקת מעצמה. אסירות תודה היא לא הפוכה מתלונה, אלא התלונה הופכת להיות לא רלוונטית. כמו שחוסר האיזון שהיה לפני אסירות התודה הופך להיות לא רלוונטי. אז בעצם נאמר פה עוד דבר, וזה שאנחנו אסירי תודה, כשאנחנו חוזרים למצב מאוזן ומסופק, למצב הטבעי של ההכרה, אבל כשאנחנו מתרגלים וחושפים את אסירות התודה, בזה אנחנו מחזירים את ההכרה שלנו למצב הטהור והמאוזן שלה, למצב המסופק שלה. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לחכות שהמצב המאוזן יבוא אלינו, שנקבל איזה סיפוק כלשהו והמצב המאוזן יבוא, אלא על ידי תרגול של אסירות תודה, אנחנו מביאים את עצמנו או חושפים בתוך עצמנו את המצב המסופק המלא שקיים תמיד. וזה התרגול של אסירות התודה, זה הכוח של אסירות תודה. כאמור, כשההכרה שלנו מופנית החוצה, קל מאוד להכרה להיות מטושטשת על ידי העולם, לאבד את האיזון שלה, לאבד את היציבות שלה, ואז עולה חוסר סיפוק, אז עולה תחושת שעיבוד, אז עולים צרכים, עולים חסרים, עולים חסכים, עולים כל מיני דברים, זיכרונות כואבים, חוויות שחווינו, צרכים שלא סופקו, חוויות פספוס, ועוד מיליון ואחד דברים שבעצם מרחיקים את ההכרה מהמצב הטהור. קל לחזור למצב הטהור הזה, תיאורטית לפחות. מעשית אנחנו מגלים שזה פחות קל לנו. תיאורטית קל לחזור למצב הטהור על ידי תרגול של אסירות תודה. כדי להביא את זה, שזה יהיה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, כדי שזה יהיה קל לא רק בתיאוריה, אלא גם במעשה, מוצע לנו, וכאמור, ברוב המסורות הרוחניות יש איזה היבט מסוים של אסירות תודה, מוצע לנו לתרגל אסירות תודה על בסיס קבוע. איך אומרים במקורות היהודים, מודה אני לפניך, אחד הדברים על הבוקר שאומרים. זאת אומרת, המצב של אסירות התודה הוא המצב הטבעי, שאנחנו מזכירים אותו לעצמנו פעם אחר פעם אחר פעם. על מה אנחנו אסירי תודה? אפשר לראות שלבים בהתפתחות של אסירות התודה שלנו. אפשר לראות אצל אדם שבא במצב של מצוקה, את איך שככל שהמצוקה משתחררת, ככה גם אסירות התודה שלו משתכללת ומתפתחת. בהתחלה, באופן טבעי, כשאנחנו בתוך מצוקה קשה, נוראה, כואבת, אסירות התודה שלנו תהיה מאוד בנאלית. היא תהיה על איזה רגע טוב בחיים. זכורה לי מישהי ש... חוותה חיים מאוד לא קלים, החיים לא העירו פניהם אליה. מגיל קטן מאוד היא נאלצה להתמודד עם אתגרים מאוד מאוד מורכבים. אני מקווה בשבילה שהיא הגיעה לחדרי NA, אבל באותה תקופה שאני ראיתי אותה אפילו ל-NA היה גדול עליה, ניסינו לקרב אותה והאתגרים היו גדולים לה.
וכשדיברנו על אסירות תודה, מתוך הכאב שלה היא שאלה על מה, איך אפשר למצוא אסירות תודה. ובכל אופן הצעתי לה לחשוב על אסירות תודה, כי לדעתי זה היה הדבר היחידי שיכול היה לאזן אותה במקום המאוד כואב שהיא באה ממנו. והשמחה שלה למצוא אסירות תודה הייתה מאוד גדולה. וזו אסירות תודה מאוד לכאורה בנאלית, לכאורה רגעית. האמת שלו, היא נתנה כמה אירועים גדולים בחיים שלה, לא נציין את הפרטים כדי לשמור על אנונימיות, אבל שוב, זה יכול להיות קטן בעינינו, זה גדול לאדם. אדם שחווה דחייה בחיים שלו ופתאום לא דחו אותו. זה דבר נפלא, זו חוויה מדהימה. אדם שיתרגל להיכשל ופתאום הוא מצליח במשהו. גם אם הדבר הזה בנאלי, גם אם הדבר הזה נראה לנו שולי, בעיניו זה עולם ומלואו. אז אסירות תודה מתחילה מסיפוק כלשהו שאנחנו זוכים לו, משהו שמפתיע אותנו לפעמים מעצם זה שהשגנו אותו, כי התרגלנו לחיות חוסר כרוני, התרגלנו לפרש את החיים בצורה של חוסר כרוני, לא משנה כמה זכינו לסיפוקים, רצינו עוד, ואז באה אסירות התודה, וזה מצב שלרגע אנחנו מרגישים אחרת, אנחנו מרגישים, הנה, אנחנו מסופקים מלא לנו. אז בהתחלה כאמור זה על דברים שאנחנו מקבלים מהעולם, כמובן יש כאן עדיין תלות בעולם החיצוני, זה לא הכרה תאורה עדיין, זה הכרה שתלויה בעולם החיצוני כדי לקבל את הסיפוק שלה, אבל זה מצוין בתור התחלה. כי זה כבר נותן להכרה הזו חוויה אחת שונה, והיא חווה את עצמה שיכולה להיות מסופקת. זאת אומרת, ההכרה שחווה את עצמה מסופקת, אמנם בהתחלה זה תלוי בעולם החיצוני, אבל לרגע קצר, ערף עין, ההכרה הזאת כמו חזרה הביתה. כמו חזרה למצב הטבעי שלה, כמו חזרה וחשפה בתוך עצמה את היכולת להיות מה שקורה כשהיא תאורה. בתור התחלה. לפעמים זה מעורר אצל ההכרה שלנו את הרצון להתמיד בזה. לפעמים זה מעורר אצל ההכרה את הרצון לחזק את זה. כשאנחנו ממשיכים בדרך, מתקדמים, גם בעזרת אסירות תודה וגם בעזרת כלים אחרים, עושים עבודה עם עצמנו, חושפים עוד ועוד דברים, אנחנו לומדים שזה לא מובן מאליו שאנחנו מקבלים דברים, אנחנו מקבלים איזה מין גישה יותר צנועה של להתייחס בכבוד אל הדברים שלנו, ואנחנו מפתחים אסירות תודה גם על ההישגים שלנו. עכשיו מישהו יכול להגיד מה זה הריכוז העצמי הזה, אדם אסיר תודה על ההישגים של עצמו, זה האני והאגו חוגגים פה ביחד, עושים מסיבה. נכון. אבל בתור התחלה, זה שלב טוב בדרך, או זה כבר שלב לא כל כך מתחיל, כי בעצם החוויה של אסירות התודה היא אנטיתזה לאגו. היא אמנם נובעת מהאגו, אבל היא מסמלת לאגו את השחרור ממנו, מסמלת לנו את השחרור מהאגו בתור התחלה. כי ברגע שאנחנו חווים אסירות תודה, וגם אם זה אסירות תודה על הישגים, באותו רגע יש לנו איזון זמני, כמו שאמרתי קודם, ההכרה במצב מאוזן רגעי. כשההכרה שלנו במצב מאוזן ושקט, האגו שקט לרגע. הריכוז העצמי לרגע יורד מאיתנו. כשאנחנו אחר כך נחזור לרעש, הריכוז העצמי ינצל את ההזדמנות. אנחנו אסירי תודה על לקחים שנלמדנו בחיים. זה לא פשוט להיות אסיר תודה על הלקחים, על התקופות הלא קלות, על החוויות הלא נעימות שחווינו, על הכאב שנאלצנו להתמודד איתו. אבל אם התקדמנו עוד קצת בדרך, והאסירות התודה מופנמת אצלנו ומתחזקת, אנחנו יכולים להפעיל את אסירות התודה גם כלפי רגעי הכאב שהיו לנו, כשאנחנו מתייחסים אליהם כאל אתגר, שגם אם לא עמדנו בו בהצלחה לדעתנו, בסופו של דבר שרדנו אותו, אחרת לא היינו כאן כדי לחוות אסירות תודה. והיות ושרדנו אותו, אנחנו יכולים להפיק ממנו לקחים. וגם אם יצאנו, מה שנקרא בשן ועין, יצאנו פצועים ופגועים מהאתגר הזה, ובחלקו בגלל הבחירות שלנו, שהיו בזמן האתגר, בסופו של דבר גם יצאנו חכמים יותר. ואנחנו יכולים להיות אסירי תודה על החוכמה הזאת שקיבלנו. שוב, קיבלנו אותה בדרך של זהה ומחאובים לפעמים, לפעמים בדרך קלה, שזכה במזל טוב, אבל אנחנו יכולים בכל אופן לחוש את אסירות התודה הזאת, וזה נותן מבט אחר על החיים שלנו. השלב הבא זה
עוד יותר להיות אסירי תודה על כל מה שבא. זאת אומרת, לא לשפוט את מה שבא לפי אם הוא מתאים לי או לא מתאים לי, כי זה מי שופט הריכוז העצמי, מה שבא לנו טוב ומה שלא בא לנו בטוב כל כך. לשים בצד את השיפוטיות הזו, ולהתייחס אל כל מה שבא לנו, באותה אווירה של אסירות תודה, שאנחנו מתייחסים אל הדברים הטובים. זאת אומרת, להפסיק לחלק את העולם החיצוני לטוב ולא טוב, מספק ולא מספק, נעים ולא נעים, כי אנחנו בעצם ככה נותנים לאסירות התודה לעלות מתוכנו, מבפנים, מתוך ההכרה הטהורה, או בעצם אנחנו מאפשרים להכרה לחזור ולהיות מה שהיא תמיד, הכרה טהורה. שמים לב להכרה הטהורה דרך אסירות התודה. כשאנחנו מתחילים לראות את זה ככה, ולכן בתרגול קודם ביקשתי שננסה להסתכל על אסירות התודה כשהיא עומדת לעצמה, טהורה. כי כשאנחנו מתחילים לחוות את אסירות התודה כהוויה טהורה בתוכנו, זה משהו שתמיד אפשר לחזור אליו. זה משהו שלא משנה איפה נהיה מול איזה אתגר של חיים, אנחנו יכולים לעורר את הדבר הזה בתוכנו, כי הוא קיים תמיד אצלנו. הנקודה שעוד יותר מתפתחת זה שהאסירות התודה הופכת להיות הוויה שקיימת לעצמה כמעט תמיד בתוכנו, היא קיימת בעצמה, לעצמה, בתוכנו, ובכל רגע אנחנו יכולים לחזור, לחפש אותה, לראות אותה, לדעת אותה ולחיות אותה. וכשאין לנו אותה, כל מה שאנחנו יכולים להזכיר לעצמנו, אופס, שכחנו, נחזור. הדבר הזה קיים, זה לא משהו שהוא חיצוני לנו. אסירות תודה זה המצב הכי טבעי שלנו, כמו שראינו קודם כשניסינו להבין מהי אסירות תודה. אסירות תודה היא מצב טבעי, ולכן, היות ומצב טבעי שלנו, אין פה לקבל משהו מבחוץ, אין פה להיות תלוי מבחוץ, אלא זה משהו שקיים. דבר נוסף שאפשר להגיד על אסירות התודה, זה כלפי מי מופנית אסירות התודה. גם פה אנחנו יכולים לראות מסע שאנחנו עושים מתחילת הדרך על ההתקדמות. באופן טבעי, בהתחלה אנחנו נהיה אסירי תודה על מי שעשה לנו טוב. מישהו עזר לנו למצוא משהו שחיפשנו, מישהו נתן לנו מתנה, מישהו התייחס אלינו יפה היום, החמיא לנו, הקשיב לדברים שדיברנו וכן הלאה, אנחנו אסירי תודה. כשאנחנו מתרגלים לתת לאסירות התודה לעלות, אנחנו נהיים רגישים יותר בתשומת הלב שלנו, ואנחנו כבר לא צריכים רק שמישהו עושה לנו טוב באופן מובחן, השיפוטיות קצת יורדת, ואז אנחנו יכולים להיות אסירי תודה למי שנמצא איתנו, מעצם זה שהוא נמצא איתנו. מי שמתלווה אלינו במסע החיים, בעצם זה שהוא מתלווה אלינו, אנחנו אסירי תודה. זאת אומרת, מתפתחת אצלנו הענווה, שהיא כאמור אנטיתזה לריכוז העצמי, שהוא חושב שהכל מגיע לו, ואז יש אצלנו את הענווה שהיא קשורה לאסירות התודה, שאנחנו מודים במצב של הודיה, גם על מי שנמצא איתנו, מי שבעצם זה שהוא נמצא איתנו. שלב מתקדם יותר זה שאנחנו מסוגלים להודות גם למי שיתגר אותנו. זה לא כל כך פשוט להודות למי שיתגר אותנו, ואנחנו, גם כשאנחנו מסוגלים לזה, לפעמים אנחנו, קל לנו מאוד לשכוח את זה, ולחזור אל מי שיתגר אותנו ולאחל לו דברים פחות יפים מאשר אסירות תודה. אבל כשאנחנו עובדים על עצמנו ברצינות, ואנחנו משתחררים מתינות, עושים עבודה פנימית, מגיעים ליכולת לסלוח גם למי שפגע בנו, שלב עוד יותר מתקדם בתוך הפנמת הסליחה, זה אסירות תודה לא על זה שהוא פגע בנו, לא, אלא על זה שהצלחנו להפיק לקחים מתוך זה, ולכן האדם הזה היה שם באותו רגע, הוא היה האדם הנכון להכאיב לנו, כי כנראה ששם הדרך שלנו עברה, אם לא הכאב, וזה לא פשוט לראות את זה ככה, אבל בזכות האתגר הזה, הצלחנו להגיע לאן שהגענו. עוד שלב מעניין באסירות תודה, זה להיות אסיר תודה למי שהגורל זימן לנו, או חסד אלוהים זימן לנו, ואנחנו יכולים לסייע לו. כמו שאומרים בתוכנית הצעדים, שאומרים על מה שיש לנו בנתינה לאחר, זאת אומרת, אנחנו אסירי תודה למישהו שאנחנו נותנים לו, זה נשמע אבסורד. גם קודם זה היה אבסורד, אנחנו אסירי תודה למישהו שהתגר אותנו, כן. אז עכשיו האבסורד ממשיך, אנחנו אסירי תודה או מודים למישהו שאנחנו עושים לו טוב. כי בזכות זה שהוא פה, אנחנו יכולים לתת לטוב שלנו להיחשף ולחיות, אנחנו יכולים לתת לחסד
לחיות בתוכנו. זאת אומרת, בזכות זה שהוא פה, אנחנו יכולים לחלוק את מה שיש לנו, וכמו שאומר המשפט, שאומרים על מה שיש לנו בנתינה לאחר, ויש משפט אחר שאומר את זה עוד יותר חזק, אנחנו, מי שיש לו, יתווסף לו על מה שיש לו, ומי שאין לו, ילקח ממנו גם מה שאין לו. מי שיש לו לתת, יתווסף לו על מה שיש לו. זאת אומרת שאנחנו מוצאים מישהו שאנחנו יכולים לסייע לו, על ידי זה שאנחנו מסייעים לו, על ידי זה שאנחנו נותנים, מתווסף לנו על מה שיש לנו. יוצא רווח כולו שלנו. ולכן אנחנו אסירי תודה לו. אנחנו יכולים להיות אסירי תודה לעצמנו. כמובן יש כאן סכנה של ריכוז עצמי של האגו שתופח לעצמו על השכם ואומר אין כמוני ואני אסיר תודה לעצמי וכן הלאה. לא לזה הכוונה, אלא דווקא לחלק הטהור שעולה אסירות תודה על החלק אסיר התודה שבנו, אסירות תודה לאסירות תודה בערך, אסירות תודה לאלוהים, שאנחנו מאמינים שממנו הכל בא ואליו הכל הולך, והוא לא חיצוני לנו, אלא אנחנו חיים אותו דרך אסירות התודה, וכמו שקודם על מה אסירות התודה, הגענו לאסירות תודה תאורה, גם למי, בשלב מסוים על למי אנחנו אסירי תודה יורד, אלא אסירות התודה הופכת להיות תאורה, היא עומדת מעבר למשהו או למישהו, חיה בתוכנו הוויה תאורה של אסירות תודה, שהיא מתכוונת לאלוהים, חיה את אלוהים או חיה את החסד, אבל לא בעבור משהו, אלא פשוט מתוך ההוויה, מתוך עצם זה שזה הטבע שלה. זה לא משהו שהוא רחוק מאיתנו. כל מה שאמרתי כאן קיים אצל כולנו, מעצם היותנו אנשים, מעצם היותנו נשמות בעולם. כשאנחנו במצב ההכרתי הטהור שלנו, כשההכרה היא תאורה, כולנו חיים את זה. כשאנחנו לא חיים את זה, זאת אומרת שההכרה שלנו מזוהמת, של כולנו היא מזוהמת פחות או יותר. כלומר, כל מה שנדרש זה לעזוב את העיסוק בזוהמה, לעזוב את ההזדהות עם הזוהמה הזאת, לעזוב את ההיאחזות בכל מה שמוציא אותנו מאיזון, ופשוט לחזור לאיזון. אסירות תודה זה אחד הכלים המצוינים לחזור אל האיזון. תודה רבה שהקשבתם, אנחנו לא מסיימים, זה עכשיו פתוח לכם, להתחלקויות, שאלות, הערות, כאמור, מי שמדבר בקול רם, ואני אעשה unmute לכולכם, מי שמדבר, כולכם unmuted, שומעים אתכם, מי שמדבר בקול רם יוקלט, מי שלא רוצה שיקליטו אותו, אני אראה את הצ'אט פה, כולנו נראה את הצ'אט ונוכל לענות לשאלה. אני רוצה להגיד, אולי אחרי, אני רואה מאיר, נתי, קודם כל, תודה רבה לך על כל כך פתיחה, כל כך יפה, הסירות תודה, זה אחד הדברים שמאוד מאוד מלווים אותי בהסירות תודה. אני כל הקריירה שלי לא עשיתי קעקוע בגוף, נקודה אפילו. אם אני עושה קעקוע, אני רוצה לעשות על היד מול היד, שאני אראה, אני עושה קעקוע, הסירות תודה. כן, אני אומר, אם כבר, זה נקרא בדעת גם הכרת הטוב, כמו שאמרת, אני מהבוקר שאני קם בבוקר, אני ישר אומר מודה אני לפניך, ואני אומר תודה רבה, למי? בחסד האל, הכל בחסד האל. יש לי, מתלווה אותי כל כך הרבה דברים, ואני משווה את האסירות תודה, אני מכניס את האסירות תודה, אני עושה השוואה. ניסים, תגיד תודה שאתה נמצא במקום הזה. אתה זוכר איך היית בהתחלה? אתה זוכר לא היה לך בכלל לאן לגשת, לא היה לך מודע. אז כשאני רואה את המקום שאני נמצא בו, ישר אסירות תודה עוטפת את הכל, את הקשיים, גם את האתגרים, כמו שאמרת. קשיים, משברים בחיים, בניקיון, בכלל. כשנכנסה הסירות תודה, כשהיום אני חוזר מהביתה, אני ישר שם את היד על המזוזה, נכנס הביתה ואומר הסירות תודה. יורד מהאופנוע, אומר תודה. הסירות תודה, זה מלווה אותי, זה אחד הדברים שמאוד מאוד מעשיר אותי. בתקופה הזאת שיש לנו את הקורונה בזה,
כמה אני מודה לאלוהים לתקופה היפה הזאת. נהיה לי שקט. עצר לי אלוהים את החיים. אני יותר בבית, אני מקשיב, יורד לים הרבה, מדבר איתו. אני באסירות תודה על כל המצב הזה, שקט נעצר לי. אני באסירות תודה מקוברים, ותמיד אני צריך את התזכורות האלה, לפעמים בורח. לימדת אותנו, אין תלונות. אני מאוד מאוד, אם אני רואה שאני מתלונן על משהו, ישר אני מוריד את זה באסירות תודה. תהיה אסיר תודה על המקום שאתה נמצא בו. אני, אחד הדברים באמת שמאוד מאוד אני מחובר עליהם, אסירות תודה, תודה על המקום שאני נמצא בו. גם אני רואה על אנשים אחרים, על הילדים, כאילו שאני מדבר איתם על הילדים שלי, כל מיני, ואני רואה שהוא מתלונן, ואני אומר בתוך תחי, אין לו אסירות תודה. אני לא מכתיב לו, אני לא כופה עליו, אבל אני, הוא רואה, הם יודעים, הילדים שלי במיוחד אומרים, אבא שמח מכל דבר ויודע לעשות לימונדה מלימון. ממש, כאילו זה אצלי. אבל כמובן שאני באמת צריך תמיד תזכורות כל היום. הנה, תסתכלו, הנה, אתם רואים את המחברת והדף. אני לא כותב בזמן האחרון הרבה, כי אני כאילו מתבונן עם עצמי. אבל זהו, יש לי אסירות תודה על המקום הזה, לך, לקבוצה הזאת, שיהיה לנו פגישה תודה. תודה רבה, ניסים. שוב, אם מישהו רוצה לשאול שאלה על מה... אתה רוצה לדבר? כן, מאיר. אוקיי. התחלתי את היום, את הערב הזה, עם הרבה דאגות. כי בחיים לא נכנסתי לקבוצה דרך אינטרנט, דרך דברים כאלה, ואמרתי, בטוח אני אשתבך עם זה. אז הרמתי טלפון לאילן, שיעזור לי, אז הוא אמר לי, דבר עם אלכס. וניסיתי לדבר עם אלכס, לא כל כך תפסתי אותו, אבל אחרי שלחצתי על הלינק, ופתאום, מי יצא, כל התמונה הייתה של אלכס, איזה אסירות תודה לאלכס, למשל נהיה לי הקלה כזו. חשבתי שאני אומר לו, פתאום הוא שומע אותי גם, הוא מדבר איתו. אמרתי, וואלה, לא לחצת על שום כפתור, אבל איך זה יכול להיות? אז התחלתי את הערב באסירות תודה לאלכס, באמת. אוהב אותו מאוד, וזה עושה הקלה. מהמקום שאנחנו באנו, זה, כמו שדיברת על זה, ריכוז עצמי ואנוכיות. והחלק של אסירות תודה, עוד לא זה, לפני בהתחלת הדרך, היה איזה משפט שאומרים שמי שאין לו אסירות תודה, מכולה יחזור למקום שממנו הוא בא. כי מה יוצא? כאילו אני, בכוחי, בעצם ידי, הבאתי את הניקיון. זה לא נכון. זה אנשים שם שעזרו לי, זה הדרך, זה התוכנית. זה לא אני. אם לא העזרה של החברים, אני לא הייתי יושב פה היום. אז אני צריך להיות אסיר תודה ומכיר תודה. וזה היום זה כלי בחיים שלי, זה ברור, זה ברור. אבל היום זה עושה לי הקלה. ואני, גם כשהודיתי לאלכס, הרגשתי ממש כזה הרגשה טובה של התעוררות רוחנית או שהחור שיש לנו בפנים מתמלא. איזה שאנחנו יודעים להגיד תודה לבן אדם שעזר לי ושזה ענווה. הרבה פעמים אני שואל דברים שאני לא יודע, שפעם לא הייתי שואל. הייתי נכנס, נגיד, לאיזה סופר, לאיזה חנות בגדים, מסתובב, לא יודע מה אני רוצה אפילו, לא שואל. אבל היום אני משתמש בכלי הזה, גם אני מסתובב הרבה בעולם, ואני שואל הרבה אנשים, איך אני מגיע לפה, איך אני מגיע לשם, ואלוהים מדבר דרך אנשים, הוא שולח לי אנשים שיעזרו לי, ואני באמת מכיר תודה על זה, זה כלי ענק לחיים. בשבילנו להגיע למקום הזה, יש לנו הכרת תודה, באמת, זה כלי חזק מאוד. גם אני כמו ניסים, יוצא מהבית בבוקר, עומד ליד הדלת, יש לי תפילת השלווה ויש לי מזוזה, אומר לאלוהים תודה, ינחה אותי שעשה רצונו, לא רצוני, ואני יוצא עם כיפת ברזל, ואני יודע שאלוהים איתי.
אלוהים אוהב, מבין ומתחתב איתי. אני לא יודע למה אני יורד. עכשיו, בקטע של היום, של מה שקורה, מה שקורה בעולם היום וגם בישראל, יש לי הוקרת תודה גם למאיר. על הקבלה עצמית, שאני יושב עם מאיר בבית ואני בסגר, אני לא אויב של מאיר. אני, האויב שבי הוא נמצא, אבל הוא קטן, הוא לא זה שנוהג בחיים שלי היום. היום מאיר האוהב הוא הנהג של החיים. אבל זה שאני קיבלתי את עצמי ואני חבר של עצמי, בזכות זה שהקשבתי לחברים, שיראו לי את הדרך, ואני מלא מלא הוקרת תודה. וכמו שאמרת, בנתינה יש קבלה, ואנחנו שומרים על מה שיש לנו בנתינה לאחרים. נכון? נכון. אני שומר על ההחלמה שלי, אני שומר על הדרך שלי, על הניקיון שלי, זה שאני מעביר את זה לאחרים. אני מעביר את זה קודם כל למייל, שאני הולך להעביר מסר, לא משנה, נגיד בכלא, אז אני מראה לה שאני יכול להיכנס לכלא, ולא לא כעצור, לא כשפוט, לא אחד בעמדה לדין, בא, נכנס ויוצא. אני מעביר את המסר קודם כל למייל. וזה הקטע של הוקרת תודה, זה כלי חזק. מי שאין לו הוקרת תודה, אני רואה את זה הרבה בחיים, שבאמת אנשים ששכחו, לצערי הם חוזרים למקום שממנו הם באו. אז קודם כל תודה נתי שאנחנו ביום כזה, ולכל החברים יושבים, ויש לנו את האפשרות הזאת לדבר, זה גדילה, גדילה ממש. כבר אילן אמר לי גדילה, שכחתי את המשפט, אבל לא, לא פיזית, אבל גדילה טכנולוגית, לא יודע מה. ותודה לכל החברים, אוהב אתכם. אוהב אותך, מאיר. תודה, מאיר. מישהו רוצה לדבר, לשאול, להגיד משהו? מאיר, תגיד להם, אסירי עבודה אומרים, מי שלא יהיה אסיר תודה, יהיה אסיר עבודה. ככה הם אומרים. גם נכון. אני רוצה לחזור על משהו שאמרתי קודם, שצריך להדגיש אותה. אסירות תודה מחברת אותנו למצב הטבעי שלנו. כשאנחנו אסירי תודה, ההכרה שלנו שקטה ורגועה, זה המצב הטבעי. אין חורים בהכרה, אין חוסר סיפוק בהכרה, אין חוסר איזון בהכרה. חוסר איזון, חוסר סיפוק, חורים, הם מתלבשים על ההכרה אחר כך. הם לא המצב הטבעי שלה. זאת אומרת, אסירות תודה מאפשרת לנו לחזור אל המצב הטבעי שלנו. לכן חשוב לתרגל את אסירות התודה, לחזור אל המצב הטבעי שלנו. בכל רגע זה אפשרי, בגלל שזה המצב הטבעי שלנו, זה לא דורש כישורים מיוחדים שאין לנו. בעצם היותנו אנושיים, יש לנו את היכולת הזאת, כי זה המצב הטבעי שלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעזוב ולנטוש, ולשם צריכה להיות המודעות שלנו מופנית, לנטוש את העיסוק בכל מה שאין בו אסירות תודה. להיות החסד שאנחנו רוצים לפגוש, זה בעצם להיות באסירות תודה. אחד המשמעויות של זה. אם מישהו רוצה לשאול שאלה בנושא אחר, וגם מצוין, אפשר לנצל את ההזדמנות לכל מיני שאלות על יישום עקרונות רוחניים בחיי היומיום. אפשר להגיד משהו? בבקשה. אוהבים את אילן. אוהבים אתכם. כן, באמת, אני בא ממקום של חוסר אסירות תודה, חלק גדול מהחיים שלי, ובאמת בזמן, בשנים האחרונות, גיליתי את לי הזה, ומה שאני מבין ממך, ומה שאני חווה באמת בהתקופה האחרונה, זה גם לתת או להרגיש אסירות תודה גם לדברים שלא, לא לצד הכי חיובי נקרא לזה. מסתכל על דברים גם שהם קשים, כדברים שבאים ללמד אותי, לקבל שיעורים לחיים. ובאמת, לאורך הזמן אני חווה כל מיני חוויות לא פשוטות, ואני מתרגל את זה בצורה כזאת של לקבל את זה ככלי לימודי או כלי הדרכתי לעצמי, לנפש שלי, וזהו, זה עושה לי טוב. ברגע שאני מיישם את זה ואני מקבל את זה ומתחיל להבין את זה ולהחיים את זה, החיים שלי נהפכים ליותר טובים. זהו, תודה.
תודה לך, אמרת משהו מאוד יפה, שאנחנו, לא פשוט לנו כשאנחנו פוגשים כאב, כי כאב קיים, אם נרצה או לא נרצה, יש כאב בחיים האלו, יש אתגרים בחיים האלו, יש כאב, לפעמים אין כאב, לפעמים יש יותר כאב, אנחנו פוגשים כאב, בעולם הזה יש כאב, ויותנו חלק מהעולם, חיים את העולם, יש בו כאב. הוא לא רק סיפורי הצלחה והנאות וגן עדן, יש כאב. הנה באה מגפה קטנה, וירוס קטן, מראה לנו כמה וירוס קטן יכול לעשות כאב גדול. יש כאב. יש מי שמזדהה עם הכאב, ויש מי שרואה מהצד. כשאנחנו מתרגלים מסירות תודה, גם במצבי כאב, גם במצבי חוסר, גם במצבי תסכול, בעצם אנחנו רואים מעבר לכאב, אנחנו לא מזדהים עם הכאב. הכאב קיים, ולפעמים הכאב הוא בלתי נסבל בכאב שלו. אין ספק. לרגע אנחנו לא שוכחים את זה. לא ניפול לאיזו שעננות גאוותנית של כאילו אין כאב וזו. יש כאב, ולפעמים הוא בלתי נסבל בכאב שלו. אבל הכאב הוא לא חזות הכל. הוא לא הסוף. הכאב הוא סוג של אתגר, הוא אתגר מאתגר מאוד. כשאנחנו זוכרים מסירות תודה, יש לנו יכולת לראות מעבר לכאב, יש לנו יכולת לראות את ההכרה הטהורה שהכאב מנסה להשכיח מאיתנו. הכאב קיים, הגוף יחוש את הכאב, הנפש תחוש את הכאב, אבל ההכרה הטהורה קיימת. ההכרה הטהורה היא המצב הטבעי. זאת אומרת, על אף הכאב, ההכרה הטהורה קיימת, ובעצם הבחירה שלנו היא לבחור בין האם להתמקד בהכרה הטהורה, אסירת התודה, או להתמקד בכאב. הכאב ימשוך, יעשה כל יכולתו למשוך אותנו. הוא קיים, אם אנחנו נתמקד בכאב, יהיה לנו סבל גדול. אם נתמקד בהכרה הטהורה, אנחנו נחווה את התואר של ההכרה, את האהבה ואת החופש, על אף הכאב שיהיה, כאב יהיה. עוד מישהו רוצה לשתף, להגיד משהו? לשאול? דרך טובה בקפוצה לבקש שקט זה לשאול מישהו רוצה להגיד משהו. איך זה יוצר מבורכת, כן. דממה מבורכת. תראה, לי יש שקט, לנצל אותו לענות מאסירות תודה שקיימת בפנים, לנצל את השקט להיות בהכרה טהורה, ככל שהיא יכולה להיות. רוני, דבר, רוני. הלאה, רוני, דור, אוהבים. תעשו בלי זה. ראיתם איך הבאתי אותו מפרוצה. חברים, אנחנו בפגישה. לי יש משהו להגיד. כן, בבקשה. מאז שאני מתרגל את הסירות תודה, אז אני באמת מרגישה שזה מוריד לי את סף הכאב, זה מרגיע אותי. אצלי זה מתבטא כל פעם שיש לי איזושהי בעיה או משהו לא הולך כמו שאני רוצה, אז הרגישות יתר שלי מפגיעה עליי ואני בקוצר נשימה, אני נכנסת למין חרדה כזו. ובתקופה עכשיו שאנחנו עוברים עם הקורונה, שגם אני וגם בעלי מובטלים בבית, שנינו עצמאים ושני הילדים בבית,
ויוצא לי באמת כל היום להיות אסירת תודה על כל מה שיש, על, על החצר שיש לי בבית, ועל הכלבה, ועל הילדים המקסימים שיש לי, ועל ההזדמנות לראות פתאום מה הם לומדים ואיך הם לומדים, וללמוד איתם חומר של כיתה ב' וכיתה ה', ופתאום שלוש ארוחות ביום משפחתיות, זה בחיים לא קרה. וזהו, אני שואלת את עצמי, האם אני בריאה בנפשי, אני אסירה תודה על מה שיש שבעצם איננו מובטלים בבית, ואני בחוסר ודאות מתי המצב הזה ייגמר, אבל בעצם לא חסר לי כלום עכשיו, הכל בסדר. ועד עכשיו, מה שגרם לי לשרוד בחיים, מה שגרם לי לא לאבד את, את מה שיש לי מבחינה חומרית, או מבחינה את העבודה שלי, את, את ההורות, את הזוגיות, זה, זה שכל הזמן שמרתי על הכל, ולא הייתי אסירה תודה, אלא החזקתי הכל בכוח. ופתאום אני משחררת ואני באסירות תודה, ואני אומרת, איך זה שהכל לא בורח? איך זה ש... אולי אני תמימה מדי? אולי זה יברח לי עוד חודשיים, שלושה, ארבעה, כי הקורונה לא תיגמר? וזה כזה מצב של בלבול, אני לא נותנת לאסירות, אני ממשיכה את האסירות תודה, כי זה כבר באמת שנה שלמה שאני עושה את זה, וזה מין טבוע בי, אבל בבק זה מרגיש לי איזשהו פחד ש... שדברים ייעלמו, כי עד עכשיו 44 שנה שמרתי עליהם ככה שחזק חזק, וזה מה שגרם לי לשרוד. אני לא יודעת אם הצלחתם להבין אותי, אבל זה מה שמלווה אותי בימים האחרונים. הבנו. מבינים וחלק מזדהים גם. מה הדברים נכונים? כי ההכרה שלנו, מסוכסכת עם עצמה ועם העולם, רגילה לדפוסים מסוימים. והיא רגילה לצאת מעצמה אל העולם ולמצוא דאגות ולמצוא דברים שצריך לקחת אחריות עליהם ולקחת שליטה עליהם ולדאוג לתוצאות מסוימות. היא עסוקה בתוצאות. כשאנחנו עסוקים בתוצאות, אנחנו במצב של חוסר. בעצם העיסוק שלנו בתוצאות, אנחנו במצב של חוסר. ולכן התוצאה אמורה להבטיח, החוסר יכול להיות חוסר בפועל או חוסר פוטנציאלי. אם לא נקרא התוצאה הזאת, אז אנחנו עלולים להיות בחוסר. אנחנו כבר חיים את החוסר, כי אנחנו חיים את החוסר שעלול לקרות. זאת אומרת שאנחנו צריכים לשלוט, שיש לנו צורך כפייתי לשלוט, אנחנו בעצם חווים חוסר, חיים את החוסר. יקרה, לא יקרה, חוסר תמידי. אסירות תודה זה קץ החוסר, זה לא הפוך שלו, זה הסוף שלו. זאת אומרת, הסירות תודה היא מצב שבו, כמו שאמרתי קודם, ההכרה במצב טבעי, היא חיה את עצמה במצבה הטבעי, מצבה הטבעי אין חוסר, להכרה אין חוסר. חוסר שייך לעולם, לגוף, לנפש. ההכרה התאורה לעצמה אין בה חוסר, לא יכול להיות בחוסר. גם כשאת מרגישה צורך לשלוט, או מישהו אחר הרגיש צרכים אחרים, כואב לנו וכדומה, יש מי שחווה כאב, ויש מי שמודע לזה. ההכרה התאורה אין בה חוסר. ההכרה התאורה לעצמה היא רק יכולה, אנחנו יכולים לחוות דברים חיצוניים, אבל ההכרה לעצמה, זאת שמסתכלת מהצד, אין בה חוסר, לא יכול להיות בחוסר. הסירות תודה מחברת אותנו אליה, עוזרת לנו לחשוף אותה. זה אחד הכוחות של הסירות התודה. זאת אומרת, הסירות התודה לא בגלל מה שיש לנו, היא לא בגלל שיש לי עבודה או אין לי עבודה, או יש לי כסף או אין לי כסף, או זכיתי עכשיו לכמה שעות חופש עם הילדים או לא זכיתי. כי זה, בתור התחלה זה מצוין, אבל הסירות התודה כשהיא מעמיקה, היא קיימת לעצמה, מעצם היא אותה הוויה, שזה המצב הטבעי של ההכרה. הסירות התודה מאפשרת להכרה לחזור למצבה הטבעי. ככה נראה את זה. ולכן, מה ששאלת, האם זה לא בסדר? לא, זה דבר הכי בסדר, הכי טבעי. כי גם אם לא נהיה אסירי תודה כרגע על המצב שקיים, אז מה, זה ישפר במשהו? זאת אומרת, אם לא תרגישי אסירות תודה, זה לא יעזור לך למצוא עבודה אחרת.
לעומת זאת, כשאנחנו מנצלים את ההרפיה שהמצב יצר כדי לתרגל הסירות תודה ולחשוף אותה, יצא שהרווחנו מהמצב, אז יש לנו עוד דבר להיות עליו הסירי תודה. ממש ככה. עוד מישהו רוצה, מה אמרת? ממש ככה, תודה. תודה לאל. עוד מישהו רוצה להגיד או לשאול משהו? דעתי? כן, דוריה, שומעים אותך. תודה. אז קודם כל אני אגיד שקוראים לי דוריה ואני מכורה אחלנית כפייתי, אני צריך להגיד את זה, ובסירות תודה ענקית על 3 שנים, ועוד מעט 10 חודשים של יום נקי, מנות שקולה ומדודה. ואני אומרת את זה כי זה באמת, בלי זה בכלל לא הייתי עולה לקבוצה הזאת. וואו, ממש תודה, אני רוצה להגיד תודה על הפתיחה של 10 דקות ואחר כך ההתחברות הזאת, הדממה הזאת שהייתה, זלגו לי דמעות ממש מרוב שמחה על זה שהצלחתי לא לחוות את החרדות ואת הפחדים של המצב. אני רוצה לשאול או יותר להזכיר לעצמי, כי בטח יש בתוכי את התשובות, אבל אני עושה המון פעולות, יש לי קבוצת דיבור פעם ביום עם חברות, המון פעולות, אבל במשך היום אני הרבה נופלת לבורות האלה של החוסר, או מה יהיה, או... אני כל הזמן מנסה לחשוב על תזכורות, איך להיזכר בלחזור למצב הזה של ההכרה במצבה הטבעי, כמו שאתה קורא לזה. זהו, רק בעיקר זה מה שאני מחפשת כרגע, לחזור כל הזמן, כי אני נשאבת נורא חזק למצב האחר. תודה. הסירות תודה של ההכרה התאורה לעצמה, הסירות תודה שעולה מעצמה ולעצמה, יכול להוות עבורך תרגול מצוין, לא לחכות שתפלי לאיזה בור ואז לתרגל את זה, כי באותם רגעים הבור לפעמים יש לו כוח משיכה אז, ואנחנו לא בא לנו על הסירות תודה, אלא בא לנו על הבור דווקא, הוא מושך אותנו ואנחנו נמשכים אליו ושמחים ליפול לתוכו, אלא לתרגל את הסירות התודה כפעולת מניעה, לא צריך למנוע כלום למעשה, אלא זה בעצם לחיות את ההוויה הטהורה. אז הבור, גם אם הוא יבוא, כוח המשיכה שלו לא יהיה גדול כל כך. כי בעצם מדובר על בחירה שלנו בין לבחור בין ההכרה הטהורה, שהיא קיימת, לבין הסכסוכים שהעולם החיצוני מציע לה, את כל החוסר איזון שקיים בעולם החיצון, כולל הבורות. הבורות, הכאב, חוסר האיזון, הסכסוכים מאוד מושכים אותנו. מושכים אותנו לעסוק בהם. גם אם הם שליליים, אנחנו נמשכים לעסוק בהם. כביכול מנסים לפתור אותם על ידי העיסוק יתר בהם, אובססיבי, חוזר וחוזר שוב ושוב ושוב. כשאנחנו זוכים ברגע של שקט של הסירות התודה, רגע של ההכרה התאורה חיה את עצמה לעצמה, יש לנו במה לבחור. אנחנו חושפים משהו שקיים, וזאת אומרת שבכל רגע תמיד אנחנו יכולים לחשוף אותו. כדי לחשוף אותו, צריך להפסיק להזדהות עם ההכרה המסוכסכת, היא מחפשת משהו בעולם החיצון. איך מפסיקים להזדהות איתו? חוזרים אל הסירות תודה. ולכן, מה שמוצע זה לתרגל הסירות תודה על בסיס קבוע, זאת אומרת, לא בסוף היום, על בסיס קבוע, לא רק כשיוצאים מהבית, אבל כשיוצאים מהבית, לקחת את הסירות התודה איתנו, ולא להשאיר אותה במזוזה או מעבר לה, או בבית שתישאר לבטח, אלא לקחת אותה איתנו, לחיות את הסירות התודה איפה שאנחנו נמצאים. זאת אומרת, כשאת עושה משהו, את נסחפת לתוך העשייה, תעצרי ותזכירי לעצמך את הסירות התודה. תעשי את זה באופן קבוע, תקופה מסוימת, הבחירה תהיה הרבה יותר אפשרית. תגלי שזה בידייך הבחירה הזאת, זה בין להישאב אל הריק של העולם, להבל שלו והכאב,
כולל הסיפוקים הקטנים שלו שנגמרים, או לחיות את ההכרה הטהורה. וזה אפשרי. סירות התודה, כאמור, היא דרך נהדרת להגיע לשם. תודה לך על השאלה. תודה רבה. אם עוד מישהו רוצה לומר משהו לקראת הסוף, שאלה גם לא קשורה לסירות תודה, זה הזמן. אז בואו ניקח רגע של שקט עכשיו מכוון. אני אשתיק את כולכם, לא, אני לא אשתיק את כולכם, אני אקח רגע של שקט. אנחנו נשתוק בצורה מכוונת. שוב נחזור לאסירות תודה.